אנחנו פה בסיבוב השני בטורניר SNR בקרב בין דניאל לנוט לפט הנדד. נוט לפט הנדד משתמש באייבל, דניאל שמשתמש בריו, דניאל מוביל כבר 1-0 בסדרה הזאת, כמו שאנחנו יכולים לראות את לו וואן ווין. נראה שנוט לפט הנדד מנסה להיכנס דרך הגלגולים או דרך המכת הסתערות המוזרה הזאת של אייבל. עד עכשיו דווקא אני מעניין אותו בצורה טובה, מעדיף לקפוץ, לא נותן מקום בו מלא מהפוקוס הטק, למרות שלעתי אולי בקדש יכול להיות פתרון קצת יותר טוב לבוא מהדברים האלה, אולי אפילו את פוקוס הטק בקדש, למרות שלא יודע אם יש לו זמן פה. הרגע עכשיו הוא בפנים ועושה קומבו לפיירבול, עכשיו הוא עוד פעם ההסתערות של אייבל מציגה לו עוד קצת נזק. אני עדיין לא חושב שזה שווה את הסיכון פה, זה לא הלינק לא עבד, אבל עדיין נתחלו בקומבו. האם יש לנו סופר? האם יש לנו אולטרה? הוא רוצה לעשות בהקדש, האולטרה גם אולטרה פוגע, והאם זה הורג? אני חושב שזה לא הורג, אני חושב שזה... אני טועה? אני מאוד טועה. ואנחנו בסיבוב השני נראה שיש לפלאגים, האם זה אצל השדרן, האם השדרן עושה פה בעיות. נראה שהם מבחינתם משחקים בסדר, אז כנראה שהבעיה בדיוק אצל השדרן. ועכשיו, אני מתחבר. מצליח לעשות ריווח ולהתבצע מאוד אגרסיבי, כל פעם הולך עם הקרוס שם. לא נותן לו רגע שמנופה עכשיו מנסה לתקוף אותו, זה הוא מצליח לפתות את הדרגון פאנט, מעניש קצת לא משהו. אבל עכשיו עוד פעם תפיסה, הוא רק הולך על התפיסות הרגילות ולא על התפיסות היותר חזקות של אייבל. ועכשיו הוא קצת נרגע, הלך לאחור, וייתן קצת לדניאל את המרחב לנשום. אז בכלל זה אפשרי, ועכשיו זה נוט לפט הנדד ייקח קצת את הרגע, ינסה לעשות, ייקח את הזמן שלו, ייתן לשבור את הראש, ועכשיו איי, הוא חייב להניש אותו עם אולטרה לפחות על הדבר הזה, וזה הפסיד. זה הפסיד, אבל בסוף הוא חיכה לו עם האנטי-אר, זה 1-1 בהקרבות בין דניאל לנוט לפט הנדד.